שלום וברכה, יסודות בלימוד פנימיות התורה, האדם ומה שביניהם, פרשת אמור ובהר. ההבדל בין עבודת האדם לעבודת הבהמה בפנימיות. ישנם מספר אופנים ללימוד התורה. השוני בין צורות הלימוד תלוי במטרה אותה האדם מבקש להשיג בלימודו. האדם יכול ללמוד את התורה מכיוון שהלימוד מענה אותו. יכול הוא ללמוד כדי להוסיף ידיעות. יכול הוא אף ללמוד כי לימוד תורה היא מצווה התומנת בעשייתה שכר. יכול הוא ללומדה כי מחפשו הוראות עבודה כיצד להתקרב להשם. למה שירצה להתקרב להשם בכלל? זה שלבים של התפתחות. זאת אומרת, הצד הגבוה שבאדם זה הרצון להידבק בזולת, בבורא, אהבת אלוקים ואדם. זה תכליתו, זה טבעו. אבל כדי להשיג את זה הוא צריך להתייגע ולבחור בזה. וזה תהליך ההתפתחות. עכשיו יש בזה שלבים. האדם צריך לכוון את עצמו להתפתח למצב הגבוה והשלם. אבל אנחנו מעורבים, כמו שאומר בהקדמה לפנים מהירות ומסבירות. אמנם הנשארים בלי שום סגולה, ומפני שג' הנטיות משמשים אצלם בערבוביה. לפעמים מתאבים, לפעמים מתקנאים, ולפעמים חושקים כבוד, ורצונם נשבר לרסיסים, ודומים לקטנים, שכל מה שרואים חושקים, ולא יעלה בידם מהשגה של כלום. ולפיכך יהיה ערכם כקש וכסובין, הנשארים אחרי הקמח. אני יודע שסיבים תזונתיים זה בריא, אבל זה לא עיקר האוכל, יהיה לך כאב בטן. עיקר האוכל זה החיטה. לכן, מה הוא אומר לנו פה? כי הסיבים זה קליפה עד הקדושה כמובן, כי היום יש יותר מדי חיטה. אבל נשאר בפנימיות ולא בבריאות טבעית, שאנחנו מעורבים מכל הרצונות. אבל אנחנו צריכים לנסות לכוון אל תוך הנקודה הפנימית. זה נקרא שעם ישראל בין העמים. לכן, כשניגשים לתורה צריך לכוון שאנחנו רוצים להשיג הוראת דרך לעבוד את השם. אבל אם האדם יבדוק את עצמו, הוא מחפש הוראת דרך לקבל תענוגים ואורות. ואז הוא בפלנטר, מה הוא יעשה? צריך להתפלל על זה, לקבל מאור מהתורה. היות והאדם לא בא לתקן את הגשמיות שלו, זה יסוד חשוב וקשה להבנה בהתחלה. שממילא נפסדתי ועומדת להירקב באפר. גם לא צריך לחכות 70 שנה. 7 דקות אתה מחכה, אתה כבר משעמם לך. ראוי שהאדם יחפש את העבודה והתמורה, הנובעת מעבודה זו, בפנימיותו. ולא רק כמעשה חיצוני. מעשה חיצוני נועד לעורר את האדם, לגרות אותו לעשות תנועה פנימית. על האדם לכוון לפנימיות את כל מאווייו. זה דבר חזק. זאת אומרת, האדם צריך לראות מה הוא רוצה להפיק מעבודתו והגיעתו. ולפי מה שהוא יכוון את ליבו, זה גם מה שהעיר לו אור מקיף. זה לא אומר שהוא יקבל את האור מקיף הזה, אבל זה ייצור בו תפילה. ואם התפילה לטובתו, היא תתקבל. לעתים לילדים קטנים עונים על התפילה, אבל זה עונש.
נאמר על זה, משלם לשונאיו על פניו להעבידו. זה לא טוב לאדם. למרות שהוא מבין את זה אחרת. אין ברירה, צריכים לעסוק בתורה, בחוכמת האמת האלוקית, כדי לזכות להבין את המציאות בצורה אמיתית וטהורה. לכן לאן צריך לכוון את הכל? לפנימיות. מה זה פנימיות? פה נכנסת חוכמת הקבלה. היא מלמדת את האדם על הפנימיות שבו. והתורה ומצוות החיצוניים, שהם מאוד חשובים, אגב, הם לא מספיקים ללמוד על הפנימיות. צריך להתעסק בהם גם בפנימיות. שהזכרנו, אז התחילו לצאת לי שערות נפש לבנות, או שזה התאורה החדשה פה. שאלה. שהזכרנו פעמים רבות שעל האדם, בשונה מהבהמה, להעדיף את נותן המתנה ולא את המתנה. כך מובחן הדבר, שאת השם הוא עובד ולא את עצמו. יש עובד בבחינת המעשה בלי כוונה, ונותן את כל מרצו וכוחו. כיצד לקיים תורה ומצוות בכל פרטן ודקדוקן, ובנוסף מקבל על עצמו עוד איזה חומרות נוספות למצוות. בדרך של החיצוניות לכאורה יש הרבה כוח, להרבה מעשים, להרבה חומרות. חומרות למצוות שניתנו לו, הוא מרגיש עצמו בכך לשלם. ואין רואה בעצמו חיסרון שצריך עוד לתקן. למה? כי הוא אפילו מחמיר, לא רק שהוא מקיים את ההלכה. אבל, שאין רואה את המלחמה הנצרכת בעניין הכוונה שבמצוות, עליו נאמר בהמה. והוא בתיקוני הזוהר, נתיב תנינה, תיקון למד. הרחבנו בזה שמה. יש גם שיעור שקראתי לו תורת תמה, הרחיבו בזה גם שמה, ויש עוד הרבה שיעורים, אני לא זוכר את השמות כבר. לכן, מי שעושה את המצוות רק מבחינה חיצונית, טכנית, קורא לזה הזוהר, תיקוני הזוהר, כבהמות שאוכלים חציר, כמצוות אנשים מלומדה. כי הוא עושה רק את הפעולה הטכנית, וחושב רק על השכר, ולא על תיקון הפנימיות, הנפש והמידות. הגשמיות וכל שכן הרוחניות. ואם זה הגשמיות, זה כדי לקבל כבוד, כדי שיהיה נחמד. אז זה לא זה לא המטרה. בזה הגענו להבנה ברורה, בהבדל שבין עבודת הפרט לעבודת הכלל. שהוא נבחן להבדל האמור בין אדם לבהמה. שכן העובד בבחינת המעשה בלבד, כל תכלית עבודתו, שהיא רצונו לקבל תענוג, אינה משתנית, אלא נשארת קבועה בבחינת רצון לקבל לעצמו כמו בהמה. מה שאין כן העובד כדי לשנות את כוונת פעולתו. דהיינו מנסה לקנות טבע חדש של השפעה, הוא הנקרא אדם. היות שעובד את קונו מטעם גדולת אדונו. וזה המדרגה שצריך להגיע אליה. השגת אלוקות לשם שמיים. אבל זה לא פשוט. על גלידה אנחנו לא מוותרים. אז השגת אלוקות. אז באמת זה התפתחות של הנשמה. פעם היינו ברברים. המציאות הייתה ברברית. היו שוחטים אחד את השני. היום מעשים ברברים בפרסיה מגנים אותם מהעולם. פעם זה היה מקובל לגמרי. בן אדם היה שוחט שבט שלם, אחר כך הולך לאכול עם המשפחה את האוכל שהוא בזז להם, אחרי שהוא אנס אותם, רצח אותם ושחט אותם. זה היה מקובל, אבל האנושות התפתחה. זה דבר נורא. לעשות דברים כאלה. פעם זה היה סטנדרט. באמת אנחנו מתפתחים ומתקדמים ויורדים כללים חדשים לעולם ותפיסות אחרות ותודעות אחרות. היום התודעה היא במקום אחר. אז רואים דבר ברברי בפרסיה כדבר מגונה. אולי לא כולם, אבל רוב העולם. כי התפתחנו. וגם האדם התפתח מבחינה רוחנית. אז לאט לאט הוא מבין שהוא צריך לפעול לשם שמיים. ההתפתחות האמיתית זה להבין שלקבל לעצמי, או לעבוד רק כדי לקבל לעצמי, זה דבר רע. באופן רגיל האדם לא רואה את זה כדבר רע. הוא מנסה להגדיל את זה, ועושה חשבון כמה שכר ותמורה הוא יקבל
מלעסוק בתורה ומצוות. אבל מותר להתחיל מזה, זה נקרא שלא לשמה. אבל צריך לכוון להתפתח, לא לשמה המשובח. כי אחרת כתוב, נעשת לו שם המוות, טוב תהפך שלייתו על פניו, טוב שלא נברא, ועוד הרבה הרבה. בזה הגענו להבנה ברורה בהבדל שבין עבודת הפרט לעבודת הכלל. מה זה עבודת הפרט? הוא חוזר על זה הרבה, הבן של בעל הסולם במאמרים. הרי הכלל זה הדבר החשוב. אז למה אתה קורא לזה עבודת הפרט? אלא, זה עניין של מונח. עבודת הכלל, הכוונה, כלל ישראל, שאני מתייחס אליהם כדומם דקדושה. ועבודת הפרט, זה הפרטים, כמובן מטעם הכלל, שהם מעמיקים פנימה. לכן זה נקרא פרט. אבל פרט מיוחד, לא פרד, פרט באופן ייחודי. וגם פרט של מדרגה עליונה, הוא גדול מהכלל של המדרגה התחתונה. לכן, זה נקרא עבודת הפרט. דהיינו, שזה יחידי סגולה עושים. כי הכלל הוא באנוכיות. אבל הכלל האמיתי כמובן, זה השפעה וקדושה. אבל אנחנו מדברים מעולם העשייה. אז פה זה הפוך. פה הכלל, הרבים, זה לכאורה הקליפות. והמעטים, זה הקדושה. אבל מסרת חלשים ביד גיבורים. ורבים ביד מעטים. לכן יש הבדל בין עבודת הפרט לעבודת הכלל. שהוא נבחן להבדל האמור בין אדם לבהמה. שכן העובד בבחינת המעשה בלבד, כל תכלית עבודתו, שהיא רצונו לקבל תענוג אינה משתנית, אלא נשארת קבועה בבחינת רצון לקבל לעצמו כמו בהמה. כן, מה ההבדל? דתי רוצה, חילוני רוצה את העולם הזה, דתי רוצה גם את העולם הזה וגם את העולם הבא. אז מבחינת התודעה, שניהם בתודעת בהמה, דהיינו בהמה. בא, זה מה יצא לי מזה. אבל אדם זה גימטריה מה? הוא מחפש מה האמת. אבל בהמה באה מה? כבר מובנה בה, אין לה מה לחפש. מה שיש זה מה שיש. לכן כסימן בהמה נולדת במצב די מפותח. ותינוק הוא חסר אונים. תינוק של אדם. מה שאין כן העובד כדי לשנות את כוונת פעולתו. דהיינו, הוא מנסה לקנות טבע חדש של השפעה, הוא הנקרא אדם, היות שעובד את קונו מטעם גדלות אדונו. זאת אומרת, הוא לא עושה רק פעולות שנראים בחוץ כנתינה, אלא הכוונה הפנימית שלו, הלב שלו, המידות שלו, המחשבה והנשמה הם בנתינה. וזה מה שהבורא רוצה, לא שנשחק בסרט של נתינה, אלא שנחיה נתינה. אוקיי. פה נגמרו היסודות. אבל יש פה דבר חשוב, אז אני אקרא אותו בכל זאת. זאת אומרת, אני גולש מהיסודות לשאלות. אני תמיד מלמד את היסודות לשאלות. תקנו את הספר, תראו שיעורים של הרב. אני לקחתי על עצמי את העניין הזה, ואני אסיים אותו בלי נדר, שיהיה את היסודות. מה? אוקיי. הוא מביא פה מה ההבדל בין עבודת הכלל לבין עבודת הפרט. אז זה תראו במאמר שנקרא תורת תמה, קראתי לזה. אני מדלק טיפה. הנה בהקדמת ספר הזוהר בסולם, אותיות קצ"ק א', אנו רואים בדברי רשב"י, כפי שמסביר בעל הסולם, ג' אופנים ביראת השם. א', שמתיירא מהקדוש ברוך הוא ושומר מצוותיו, כדי שיחיו בניו, ויהיה נשמר מעונש גופו או ממונו, דהיינו יראה מעונשים שבעולם הזה. ב', שמתיירא גם מעונשים של גיהנום.
הירא מהשם, מפחד עונש העולם הבא. ג' הירא מפני השם, משום שהוא רב ושליט מפני יראת הרוממות, מטעם כבוד ולא מטעם פחד. זאת אומרת, זה לא יראה גופנית חיצונית, כי אני לא ירא ממנו, אני ירא ממה שהוא ייקח לי, ממה שאני לא אקבל. או יש שאני ירא מכבודו. וזה שתי דברים רחוקים מיני ים. כמו בהמה שהיא מפחדת, ולא אכפת לה מה נותן. היא רוצה לקבל. אם זאת, אין לנו בעיה עם בהמה. בהמה זה הטבע שלה, גם עצלן זה חיה מתוקה לגמרי. אבל אדם שהוא עצלן, זה לא מתוק. לכן אנחנו לא באנו לגנות בהמות, לכל חובבי הבעלי חיים. אנחנו מדברים על סוגי תודעה. כי לבהמה זה בסדר להיות, זה הטבע שלה. אבל אדם שהוא בהמה, זה לא בסדר. רק היות והאדם הוא כללות הבריאה. אז יש בו את כל הבהמות, החיות, הכלבים, התכונות, ועל זה אנחנו מדברים. אין מה לנסות שהכלב יאהב אותך ויהיה משפיע. הוא לא. יש בו את הטורף, לא יהיה לו מה לאכול, הוא יאכל אותך. והיו מקרים. ואם היו מקרים שהוא לא אכל, היה לך מזל, בתת מודע, משהו אחר מצד האינסטינקטים החזיק אותו. אבל אם הטורף שבו יתעורר, ישחט אותך על המקום, כדי לאכול. רואים את זה בכלבי ציד למשל, או בכלבים יותר רעים, כביכול, רעים הכוונה פראיים, ברברים, טורפים, כי שמה הביות שבהם חלש יותר, וצד הטורף שבהם חזק. הוא בדרך כלל רדום כלפי בעל הבית שלהם. למה? כי הם מקבלים את האור. אז כל עוד הם מקבלים את האור, אז הם מבינים את זה. זה המקור אור שלי, מכבד אותו. אבל אם משהו מצייר להם בתודעה, שהם לא יקבלו את האור מהבעל הבית, שזה קורה במצבים חיצוניים, והם רעבים, אז הם יאכלו את הבעל הבית. כי זה טבע הגוף. בכל אופן, אז זה ההבדל בין יראה של בהמה, דהיינו בהמה, או יראת הרוממות. זה הבדל שמיים וארץ. ורוב התורה החיצונית, הלא לשמה, כל הזמן מדברים על יראת הגוף או על שכר הגוף. תניח תפילין, תקבל פרי בטן גשמי. תגיד תיקון חצות, תראה, היהודי הזה סגר עסקה טובה על דירה. זה עבודה זרה, זה מה זה הדבר הזה. אבל לתינוקות מותר. אבל לא להישאר תינוקות כל החיים. חייב להתפתח. ואם לא, יבואו ייסורים קשים לפתח אותנו. רגע, הנה, אני מפחיד אתכם עם ייסורים. לא. אנחנו לא אומרים שהסיבה שתעשו את זה יהיה בגלל הייסורים. וגם אם נעשה את זה בגלל זה, אז זה לא מספיק טוב. אבל זה כן יכול לדחוף אותנו להתעורר ולשנות תודעה. כי ברגע שאין לאדם תענוג או שרע לו, הוא מתחיל לחשוב על התכלית. אומר הרבה שאם האדם נהנה, באמת הנאה שלמה, הוא לא עושה יותר מדי חשבונות. אבל אם הוא מתחיל לחשוב, משמע שהוא לא נהנה מספיק. לכן יש סגולה בייסורים, זה סגולה כי אנחנו בכל זאת לא רוצים לבטל לאדם את הבחירה. אחרת מה הועילו חכמים בתקנתם? אבל אנחנו רוצים לאפשר לו מקום בחירה לעבודה. אז אם דרך האור הוא לא מבין, אז דרך החושך הוא יבין. או דרך זעזוע קשה, שיגרום לו לעשות שינוי מחשבה. העונש הוא התיקון. למרות שזה קשה לנו להבין את זה. לכן, אומר רשב"י שאם לא נתפתח לנקודה הפנימית, יבוא ייסורים או נפשיים או גשמיים או רוחניים שיכריחו אותנו לחזור לתלם. אבל על ידי בחירה ודרך תורה, ממהרים את הזמן וחוסכים את הסבל. כמו ללמוד על בריאות, להשתדל בבריאות, או לחכות שתשמין, שתהיה מורעל, שתהיה חולה. ואז תתחיל לעשות. אבל אז גם מאוחר ויש ריבית וזה קשה. אבל הבחירה ביד האדם, ובכל מצב, צריך להפיק את המיטב ולהתקדם, שנזכה.
מה היראה אמיתית? היראה בבחינה ג' היא רק היא שורש ראוי לעבודת האדם מצד האמת. זאת אומרת, היראה הגשמית, או העולם הזה, העולם הזה, אפילו לא שורש, הוא אומר. כמו שאומר בעל הסולם, זה לא נחשב בחשבון התף שנים. הסברנו את זה באחד השיעורים. למה זה לא נחשב? יש לזה תועלת כלשהי, כי הכל מכין לסעודה. אבל זה כמו שאני עושה חימום. החימום מאוד חשוב, אבל זה לא נקרא גול. רק הגול, על זה אני מקבל שכר. דהיינו נקודות. אז כל היראה החיצונית, הגשמית, העולם הזה, העולם הבא, כל הדמיונות, ברכה, פרנסה, סגולות, זה גולות לילדים. אבל מה באמת מתקן את הנשמה? שאני עושה כדי להשפיע נחת רוח לבורא, או לפחות מנסה. גם אם לא הצלחתי זה טוב, אני בכיוון. בבחינת יאיב חוכמתה לחכימין. לכן, רק היראה בגין דיור רב ושליט, זה השורש ליראה. אבל אם האדם יבדוק את עצמו, הוא יראה שהוא רחוק. יפה, זה נקרא הכרת הרע. בראתי יצר הרע. בראתי לו תורת תבלין. מה זה בראתי? לאו דווקא הכוונה לבריאה בבחינת יש מאין. בריאה זה שם מושאל. הרבה פעמים כתוב בריאה, כמו עולם הבריאה, אבל עולם הבריאה הוא לא נברא, היו הרבה עולמות לפניו. אלא בריאה באה להראות עניין של חידוש, או של הסתר, או של להיעלם. זה מושג שעל דרך היצירה הוא מבטא עוד אופנים. לכן מה זה בראתי? יצר הרע, בראתי לו תורת תבלין. דהיינו, הבורא גילה, חידש לאדם את המצב שיש לו יצר הרע. אבל הוא גם גילה לו שיש תבלין שזה התורה. לכן, להשפיע נחת רוח לבורא עם מטרתו, כיוון שראה בגדלות המלך, דהיינו שהוא רב ושליט, שזו הסיבה המחייבת אותו לעבוד, אף אם אין לו שום תועלת עצמית בכך. וזה בטבע האדם שקטן בטל בפני גדול, כמו שאפילו בטלים לזמרים. אבל מה הקושי ברוחניות? שזה מוסתר מהאדם. אם זה לא היה מוסתר, אז מה החוכמה? רודפים כרודפים אחרי האש היו, אחרי התורה, המצוות והבורא. הוא הסתיר את עצמו כדי שזה תהיה אהבה שלא תלויה בדבר. אבל אז האדם מתאמן, מוכן לעבוד גם במדבר, מכין את עצמו, מכשיר את עצמו, בונה כלים, ואז גם יכול להיות ראוי לגילוי אלוקי. ואז רב ושליט, דהיינו במילים אחרות, שהוא הכלל של הכל, זו הסיבה המחייבת אותו לעבוד, אף אם אין לו שום תועלת עצמית בכך. וזה קיים באדם, הוא רק צריך לגלות את הצד האלוקי הזה שבו. במצב זה יש חשש לאדם, אולי לא אוכל לעשות את הנצרך ממני. לא אוכל לעשות את התיקון שנקרא השתוות הצורה. יוצא שההשפעה היא המניעה את האדם ביראה ג' ולא כמו בבית היראות הקודמות, שהקבלה היא מטרתן, היא המניעה אותן. דהיינו, הקבלה העצמית. אז אני לא אראה אותו, אני אראה את עצמי, אני לא אקבל את התמורה. לא אכפת לי ממנו. והאדם אומר, לא אכפת לי מהבורא, כי ברור לו שאני אקבל שכר, אז מה בחיצוניות, בפנימיות, הוא כבר לא אומר את זה, כי מגלים לו את האמת. אבל בדרך החיצונית, הוא אומר, לא, ברור, אני רוצה להשפיע נחת רוח לבורא, ברור, כי כאילו בתת מודע מונח לו שוודאי הוא יקבל שכר, אז אין לו מה להפסיד, אבל אם יגלו לו את האמת מלמעלה, אז לא היה לו כוח לעבוד. לכן גם לא מגלים לכל אחד. רק כשהוא טיפה יתפתח, מראים לו את האמת. מה זה מגלים? מגלים לו בתודעה, כי אפשר לדבר על זה כל היום ללשמה, וכולם אומרים את זה אגב. טוב, לא כולם, אבל זה כתוב בספרים, אבל לא מצליחים לשמוע את זה. בכל יום יוצאת בת קול מהר חורב, מלשון חרבון, או אלהם לבריות מאלבונה של תורה. מה האלבון? שלא עוסקים בה לשמה. לאחר הבהרה זו בעניין ההבדל בין עבודת הפרט לכלל, נסייג כל זאת במה שאומר הרמב"ם.
כשמלמדים את הקטנים ואת הנשים וכלל עמי הארץ, אין מלמדים אותן אלא לעבוד מהירה וכדי לקבל שכר. עד שתתרבה דעתן והתחכמו חוכמה יתרה, מגלים להם רע זה מעט מעט ומרגילים אותן לעניין זה בנחת, עד שישיגו וידעו ויעבדו מאהבה. זאת אומרת, אפילו את הנשים והקטנים צריך ללמד לשמה, רק לאט לאט. כל שכן את הגדולים, את התלמידי חכמים. אבל באמת, הלשמה זה מתנה מלמעלה. אנחנו רק מכינים את הכלים לזה. ופה העבודה, האם הכנו את הכלי ללשמה, או שלא הכנו. לכן, מה ההבדל בין בהמה לאדם? בהמה באה רוצה למלות את הרצון לקבל, את השכר, ואדם, מלשון אדמה, אדמה לעליון, אדמה להשם, הוא רוצה להיות משפיע כמו הנותן. למה שהוא ירצה להיות? זה קיים בו, בגנטיקה הרוחנית שלו, מצד הנשמה שבו. אבל הוא צריך לבחור, לפתח ולהגדיל את זה בתוכו. על ידי היגיעה הוא ממהר את ההתפתחות. ושם עיקר הבחירה של האדם. בסוף אבל כולנו נגיע לזה. זה יכול להיות מיליארד שנה? כן. אין זמן ברוחני. זה יכול להיות 5 דקות. או זה יכול להיות... הזמן הוא לא גשמי, הזמן הוא בנשמה. אתה יכול להתייגע הרבה, אבל אתה עושה הכל לעצמך. אז כמעט לא עברת בזמן הרוחני. גם אם כאילו עברת במטריקס. שאתה יכול לעשות קצת, עם המון המון כוונה פנימית, עברת אלפי שנות אור, ברגע אחד. שנזכה, אוקיי. פרשת בהר. אוקיי, קיבלתי טלפון חשוב, אז אני אסיים פה. יש לי מחר כך בקובץ אחר את השיעור. כדאי לצפות, לראות, לעשות לייק, שיתוף ותגובה. בעזרת השם נעשה ונצליח. אם תוכלו ללחוץ על כפתור התודה, זה מופיע מתחת לסרטון, לסייע בהפצה, זה מאוד יעזור, כי פרסום השיעורים ברשת, זה עולה יקר. בין כל הזאבים, לא פשוט להפיץ את הפנימיות. אז אם תוכלו לעזור לי, אני אשמח. והכי טוב להצטרף כחברי מועדון, אפילו 10 שקל לחודש, 20, או לא יודע כמה שיוטיוב שם נותן את האפשרויות, אני לא זוכר, אז זה הכי טוב וזה יעזור מאוד. תודה רבה, בשורות טובות לכולנו.